20 דקות לשבת. וורט חסידי, לפרשת שבוע, לשולחן שבת, לפי תורת החסידות. הפעם זה מתוועדות של הרבי מלובביץ' בשנת תשט"ז. הרבי דיבר על פרשת עקב, יש פה קטע של שיחה, מתוך ההתוועדות. השיחה הזאת עברה הגעה על ידי הרבי, ונתפסה גם בליקוטי שיחות בחלק ב' עמוד 371. אנחנו נמצאים בתורת מנחם, התוועדויות, תשט"ז, חלק שלישי, אפשר לראות את זה שם. סדרה זו, פרשת עקב, סדרה זה הפרשה, היא אחת משבעה דנחמתה. אנחנו יודעים שאחרי תשעה באב, באות 7 הפטרות, שהן כולן הפטרות של נחמה, אחרי החורבן. הרבי מחדש ואומר, שהרי לא רק ההפטרות הן עניין של נחמה, אלא גם הסדרות, גם הפרשה עצמה, יש בה עניין של נחמה. כי ההפטרות הן ברובם מעניין הפרשה. הרי את ההפטרות אנחנו קוראים בתקופה שהייתה גזרה, ואי אפשר לקרוא בתורה את הפרשה עצמה, אז קראו מעניין הפרשה בנביא. כלומר שגם הפרשה עצמה, זאת אומרת ההפטרה היא מעניין הפרשה, ולכן אם ההפטרה היא עניין של נחמה, אז בוודאי גם שהפרשה עצמה היא עניין של נחמה. וכיוון שההפטרה מדברת אודות הנחמה של הגאולה, צריך לומר שגם הסדרה מדברת אודות הגאולה. לאמיתו של דבר מדברת כל התורה אודות גאולה, שהרי אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. על ידי עסק בתורה משתחררת הנשמה מגלות הגוף ונפש הבאמית, ועל ידי זה משתחרר גם הגוף מהגלות כפשוטו. אלא שבכל התורה מדובר אודות שאר עניינים, ועל ידם ישנה הגאולה, אבל בהסדרות דשבעה דנחמתה מדובר אודות הגאולה עצמה. כלומר כל התורה היא גאולה. בתורה מדברים על כל עניינים שקשורים לגאולה, על ידם אפשר להגיע לגאולה, על ידי התורה, על ידי מצוות, על ידי פירוט המצוות וכו'. אבל ההפטרות עצמם וגם הפרשות של הנחמה הם בעצמם ממש נחמה, ולא רק עניינים שקשורים לנחמה, עניינים של גאולה ממש. כיוון שנמצאים עתה בגלות, הנה בכדי לבאר עניין הגאולה, מבארים תחילה את הגלות והסיבה של הגלות, וכאשר יודעים את סיבת הגלות, יודעים גם כיצד לתקן את הסיבה, וכאשר מתקנים את הסיבה, אז נתתקן במילא גם המסובב, וכך באים אל הגאולה. עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה של גלות, מספרים לנו איך תהיה הגאולה, אבל כדי להגיע, צריך לשאול, למה מספרים על עניין הגלות? מה העניין של לספר על אותות הגלות? אז הגלות זה הבעיה, ואנחנו רוצים להגיע לגאולה, על ידי שנבין את עניין הגלות, ומה גרם לגלות, ומהי הגלות, אז נדע איך לתקן אותה. והרבי מביא כאן משל על חולה, על דרך משל חולה בגשמיות. ביודעו שהוא חולה, הדבר הראשון לטפל במחלה, לדעת שאתה חולה. ויודע גם במהי המחלה, ויודע במה הוא חולה. אז הוא הולך לרופא, שהרי הוא יודע שהוא חולה, הוא יודע מה לומר לרופא, כי הוא יודע במה מתבטא החולי, ובמילא ידע הרופא איזה תרופה לתת לו, וכך יתרפא. הידיעה שיודע שהוא חולה, ובמה מתבטא החולי, הנה הידיעה כשלעצמה היא כבר חצי רפואה. הרי אדם שלא יודע שהוא חולה, בכלל לא חושב שהוא צריך טיפול. אז על אחת כמה וכמה שהוא יודע שהוא חולה, וגם יודע מה המחלה. אז הוא יודע לפנות לטיפול הנכון, לקבל את הרפואה הנכונה. בידיעה זו, שמבארים את עניין הגלות וסיבתו, הגלות היא המחלה, והתרופה זה הגאולה. אז בידיעה זו שמבארים את עניין הגלות וסיבתו, אז כבר מתחילה הגאולה. זה כבר הידיעה שאתה חולה, וכבר אומרים לך מה המחלה, ועכשיו גם איך לתקן אותה. כי כשיודעים מהו הגלות, מחפשים כיצד לרפאותו, ולצאת ממנו אל ארץ טובה ורחבה. אות ב' כאשר בני ישראל נכנסו לארץ טובה ורחבה בפעם הראשונה, עברו תחילה מדבר גדול. נכון, מסופר על יציאת מצרים, שיצאו ממצרים, עברו את כל תלאות המדבר, מבית מסע עוד במדבר הגדול, ואז יצאו מהמדבר, ונכנסו לארץ ישראל. כלומר, לפני הכניסה לארץ ישראל, שזה סוג של גאולה, היה עניין של מדבר גדול. אומר הרב, מעשה אבות, סימן לבנים, נלמד מהעניין של מדבר גדול, אל כניסה לארץ, לגלות שלנו, לפני הגאולה השלמה. נלמד ממה היה להם, לאבותינו במדבר, איך התורה מתארת, נבין מה זה אומר, ונדע למעשה לתקן, כדי להגיע גם אנחנו לארץ טובה ורחבה, בגאולה השלמה עתידה.
מעשה אבות סימן לבנים, מה שהתורה מספרת לנו אודות המדבר שבו נמצאו בני ישראל קודם כניסתם לארץ ישראל, הרי זה סימן לבנים, אנחנו. אשר גם הגלות שבו אנחנו נמצאים עתה, הוא שווה למדבר שבו נמצאו בני ישראל אז. והידיעה שנדע אודות המדבר שבו נמצאו בני ישראל אז, שזוהי גם ידיעה אודות הגלות שבו נמצאים אנו כיום, על ידה נדע כיצד לרפא את הגלות. פרשה זו, בתור אחת משבעה דנחמתה, מסופר אודות המדבר. הפסוק מתאר את המדבר בשם המדבר הגדול והנורא, שרף, נחש, שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים. כן? פרשתנו זה בפרק ח' פסוק ט"ו. ככה משה רבנו מתאר לבני ישראל את המעבר שלהם במדבר. במדבר הגדול והנורא, נחש, שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים. כל הדברים האלה, נכון, כל מה שהם עברו שם. אז מה שבעצם אנחנו רואים, שהרבי יסביר בהמשך, שכל עניין כזה הוא סוג של מחלה שצריך לדעת איך לרפא אותה. מה זה מדבר, מה זה גדול, מה זה נורא, מה המשמעות של נחש, שרף ועקרב בקליפות, בגלות, בעבודת השם שלנו. איזה דברים, איזה הפרעות הם נקראים, מה זה משמעות בעבודת השם. ועל ידי זה שנדע מה זה ומה חווינו ומה אנחנו חווים גם עכשיו, אז נדע איך לרפא את זה. וכאמור, פרטי הידיעות אודות הגלות הם מעין נחמה, כיוון שעל ידי ידיעה זו נדע מה צריכים לרפא ולצאת מהגלות אל ארץ טובה ורחבה. ג' עוד ג' מדבר הוא מקום שאינו מושב אדם, ועל זה נאמר מדבר הגדול בה"א הידיעה. היינו שמקום המדבר שאינו יישוב בני אדם הוא גדול יותר מהמקום דיישוב בני אדם. אנחנו נקרא הגדול בה"א הידיעה. כלומר יש יותר מדבר מאשר מקום יישוב. אז מה זה אדם? אדם כאל בני ישראל. אתם קוראים אדם, כפי שמבאר השלה הקדוש, שאדם הוא מלשון אדמה לעליון. כן, המבנה שלנו, גם המבנה הנפשי, הרוחני, הנשמתי, וגם הגופני, שהגוף שלנו נראה, הוא בדוגמת אדם העליון. ג' מוחין, ז' מידות. בסדר? זה המבנה הנפשי. המבנה הגופני מבואר במאמרים של הרבי, שגם הגוף שלנו נראה כמו צורת השם י' כ' ו' כ', שזה אדם אל העליון. הראש זה האות י', הגוף זה האות ו', הידיים העליונות זה האות ה' העליונה, והה' תחתונה זה 2 רגליים, י' כ' ו' כ'. זה מה שנקרא שהקדוש ברוך הוא שיתף את שמו עם עם ישראל, את איזה שם? שם הוויה, שם העצם. זה י' כ' ו' כ'. אז גם המבנה הנשמתי שלנו הוא בצורת שם הוויה, שזה אדם אל העליון, וגם הגוף הוא בצורת שם הוויה, אדם אל העליון. אז האדם הולך על בני ישראל. אתם רואים אדם, כפי שמבאר השלה, שהאדם הוא מלשון אדם אל העליון. בני ישראל הם דומים לאדם העליון שעל הכיסא. אז מה זה מדבר הגדול? המקום שאינו מושב בני אדם הוא גדול יותר ממקום יישוב אדם. כמו שכתוב בפסוק, כי אתם המעט מכל העמים. וכמו כן, אצל בני ישראל גופה. הרי אלו ששומרים תורה ומצוות כדבעי, לעת עתה ולפי שעה, אינם עדיין הרוב. כלומר, אדם ישנו פחות ממה שאינו אדם. זה מה שאני רוצה להגיד. העניין הראשון שבו מציין הפסוק את עניין הגלות הוא המדבר הגדול. הסיבה הראשונה והשליבה הראשונה של הירידה, כלומר העניין של מדבר גדול, להסביר שזה בעצם מדרגות, מדבר גדול, שרף, נחש ועקרב וכו', זה הולך ויורד בהפרעות שיש בעבודת השם, במדרגות הרוחניות של האדם. אז הדבר הראשון שמפריע, השליבה הראשונה כמו שהוא קורא לזה, זה המדבר הגדול. אז מה זה מדבר הגדול? שהמדבר הגדול זה השליבה הראשונה של הירידה, שממנה מתחיל עניין הגלות. התחלת הגלות זה כשאדם מרגיש שהוא נמצא במדבר הגדול. עכשיו צריך להסביר מה זה אומר. אז מה זה ככה? שמחשיבים את העולם שמסביב גדול יותר ממנו. מחשיבים את היישוב, יהדות ויהודים, למקום קטן. ואת העולם שמסביב, מדבר העמים, למקום גדול, גדול יותר מבני ישראל. כלומר, הנפילה הראשונה של האדם, המחשבה הגלותית הראשונה, שהוא קטן והעולם הוא גדול. שבאמת, הרי זה ההפך. הרי כל העולמות, עליונים ותחתונים, לא נבראו אלא בשביל ישראל. בשביל ישראל. כמו שמתחיל רש"י, בבראשית ברא אלוקים, בראשית, בית ראשית. ראשית תבואתו, זה עם ישראל.
האמת היא, אומר הרב, ששום דבר שבעולם לא יכול לשלוט על בני ישראל. אדרבה, כולם בטלים לבני ישראל, כמו שכתוב בהפטרת היום, והיו מלכים אומנייך ושרותיהם מניקותייך, כדברי הגמרא על הפסוק, וראו כל עמי הארץ כולי ויראו ממך. אלו תפילין שבראש. כאשר על הראש ישנו העניין דשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, על הראש הכוונה בתוך הראש, אדם חושב ומרגיש ומחובר לנקודה הזאת של שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ושכלו חדור בידיעה שהקדוש ברוך הוא בעל הבית היחידי על כל העולם, אזי וראו כל עמי הארץ ויראו ממך, כולם מתבטלים לפניו. אין, זה וורט עצום מה שרבי אומר כאן. כלומר, תחילת הירידה, תחילת המחשבה הגלותית, זה שאתה קטן, עם ישראל הם קטנים ולא חשובים, והעולם, עמי העולם, אפילו המעצמות הגדולות, שהיום אנחנו כל כך עושים להם חשבון, צריך לדעת שהם כאין וכאפס בשביל עם ישראל. שום דבר בעולם לא יכול לשלוט על בני ישראל. כשמתחילה מחשבה גלותית, כלומר הפוך, שאתה חושב שיכולים לשלוט עליך, שאתה הקטן והמסכן ושצריך להצטדק בפני כולם, זאת תחילה של גלות. כי האמת היא בדיוק ההפך, שכל בריאת העולם לא נעשתה אלא בשביל ישראל, כי מה שעלה במחשבה הקדומה נעים לו, זה שהקדוש ברוך כביכול צייר בעצמו את התמונה של יהודים שמקיימים תורה ומצוות ומקיימים את כל העולם, ובשביל זה נברא העולם, מזה יש לו תענוג לברוא את העולם ולהמשיך ולקיים אותו בכל רגע ורגע. והתחלת הגלות זה לחשוב שזה הפוך. אבל כאשר עושה חשבון שזהו מדבר הגדול, הוא מחשיב את העולם וטוען שהעולם הוא גדול והוא קטן, וממילא שואל שאלה, מי יקום יעקב כי קטן הוא? הנה השאלה גופה. החשיבות שמחשיב את העולם יוצרת אצלו עניין של גלות, העלם והסתר, שיכולה להיות לעולם בעלות עליו. זוהי התחלת הגלות. זה וורט עצום, להבין שאין שליטה על יהודי בעולם, רק הקדוש ברוך הוא בעל הבית היחידי, וכל העולם לא נברא, אלא בשביל ישראל. כל מחשבה אחרת היא תחילה של גלות. אך כאשר הוא זוכר, זה כבר התרופה למחלה, שהוא יודע שהוא מרגיש את העולם לגדול עליו, אז מה הוא צריך לזכור ולחשוב? הוא זוכר שאתה בחרתנו מכל העמים, ורוממתנו, מה זה רוממתנו? רומם אותנו, העלה ונסע והשיא אותנו מעל כולם, אינו מתפעל מאף אחד, ביודעו שבני ישראל הם למעלה מכולם. ואז אין אצלו עניין של גלות, אין אצלו מדבר, לא גדול. הקדוש ברוך הוא נותן לו פרנסתו באופן שיוכל לנהל העסק על פי דרכי התורה. ונשאר לו זמן גם ובעיקר לקביעות עתים לתורה. עוד ד' מעניין זה שמחשיב את העולם למדבר גדול, יכולה לבוא ירידה נוספת, לא רק מדבר גדול, אלא הגדול והנורא. גדול פירושו שהלה גדול ממנו, אבל אף על פי כן, גם הוא מציאות בפני עצמו, של מיעוט, לכל הפחות. אבל נורא פירושו שמתיירא ממנו, כיוון שחושב שהלה יש לו שליטה עליו. כאשר הוא מחשיב את העולם רק למדבר גדול, הנה רק בבואו במגע עם העולם וענייניו, אזי מתפעל ממנו, כיוון שמכיר את גודלותו. אבל בהיותו בדלת אמותיו, הרי הוא בתוקפו, כלומר שאדם לא צריך לבוא במגע עם העולם, הוא עם עצמו, הוא יכול להתנק את הבית. כשהוא מגיע במגע עם העולם, הוא מרגיש שהוא גדול, אז הוא מרגיש קטן. אבל עדיין הוא יכול להתגבר על העניין הזה כשהוא נמצא לבד, כשהוא לא במגע עם העולם. אבל כאשר חושב שהעולם הוא מדבר גדול ונורא, אזי אפילו בהיותו בדלת אמותיו, בהיותו בבית הכנסת, בישיבה או בביתו, גם אז מתיירא מהעולם. הוא מתיירא לקיים תורה ומצוות בגלוי. הוא רועד שמא יוודע להעולם מזה, ומה יאמרו הגויים. זה עוד עניין בירידה, שהוא לא רק גדול, הוא גם נורא, הוא חושש מהעולם. הוא צריך להתחשב בעולם, לבקש רשות מהעולם, להצדיק את עצמו בפני העולם. ומזה אפשר לבוא לירידה נוספת, נחש. בספרי ערכי הכינויים מובא שנחש ארסו חם, והיינו שמתחיל להתחמם ולהתלהב בהתלהבות והחום של העולם. במקום חום ליהדות ולתורה ולמצוות, מתחיל אצלו חום לגשמיות, לענייני העולם. ועל ידי זה שיש אצלו התלהבות בעולם,
הרי זה מפחית אצלו את ההתלהבות בקדושה. זה לעומת זה. כשזה קם זה נופל. כשיש חום והתלהבות לענייני העולם, אז במילא מתקררים בענייני קדושה. ומזה אפשר לבוא לירידה נוספת, המשך הפסוק, שזה שרף. ההתלהבות בהעולם נעשית אצלו בתוקף כל כך, שלא זו בלבד שממעטת את ההתלהבות בקדושה, אלא ששורפת לגמרי את ההתלהבות של קדושה. אתה נהיה קר בענייני קדושה, מרוחק וקר, וכל העניין של ההתלהבות והחום והחמימות היא לענייני העולם ולעניינים גשמיים, שזה עושה השרף, ששורף לו את ענייני ההתלהבות בקדושה. ומזה אפשר לבוא לירידה נוספת, שזה הקרב, שארסו קר. בעניין זה הוא גרוע יותר מנחש ושרף, כי בשעה שיש לו התלהבות וחום, הנה הגם שזה אצלו בענייני העולם, אבל אף על פי כן הרי זה מורה על חיות, ובמילא יכולים להחליף את זאת בבחינת בחיות והתלהבות בקדושה. על ידי עבודה מתאימה, הוא יכול להפוך את חום הנפש הבעמית שלו לענייני העולם לחום להתלהבות לענייני קדושה. אבל כשהארס של הקרב הוא ארס קר, בהיותו בקרירות, שזהו סימן על הפך החיות, הרי זה גרוע הרבה יותר. כלומר, אין לו שום חמימות לקדושה. ומזה אפשר לבוא לירידה נוספת, צמאון אשר אין מים, שזה סוף הפסוק. אפילו כאשר מעוררים אותו מלמעלה, על ידי הבת קול, שידוע שכל יוצאת בת קול מחורב ושובו אליי בנים שובבים ומקרב את הנשמה, ועל אף אנחנו פה בנשמה בגוף לא שומעים, אבל שורש הנשמה למעלה שומע את הבת קול, אבל כשהוא מקורר בענייני העולם באופן של אין לו שום חיות, והוא יורד למדרגת צמאון אין מים, ולא שומע את הבת קול, ואין לו חוש בזה בשום צורה, אז מבואר בחסידות, נעשה אצלו צמאון, הנה גם אז אין מים. מים זו תורה. הוא לא יודע לאיזה דבר הוא צמא. יש לו צמאון, יש לו חוסר בהרגש רוחני, בכל צורה שהיא, אבל הוא לא יודע לאן לפנות ואיך לטפל בזה. הוא לא יודע איך למלא את הצמאון שלו, כי הוא לא מבין ולא שומע ולא מרגיש, והוא קר, והבת קול לא פועלת. אז הוא לא יודע לאיזה דבר הוא הצמאון. הוא צמא, אבל לא מרגיש ולא יודע אל מה הוא צמא. ואז יש כל מיני כאלה שמחפשים את עצמם, נוסעים להודו, נוסעים לכל מיני דברים, מחפשים רוחניות, במקום להגיע למים עצמם, לתורה, ליהדות. ואנו לפי שנתרחק כל כך עד שאין לו שייכות, ואינו יודע מכל המציאות של קדושה. מהיכן מתחיל כל זה? כמו שהרבי התחיל בהתחלה לומר, מהמדבר הגדול. מזה שמחשיבים את המדבר, העולם, זוהי השליבה הראשונה לכל הירידות עד לצמאון אשר אין מים. מזה מובן שבכדי לתקן את כל הירידות, צריך לתקן את הסיבה הראשונה, שיהיה תוקף ביהדות, כיוון שזוכרים שאתה בחרתנו מכל העמים ורוממתנו, ואז נפטרים מהגלות והולכים אל ארץ טובה ורחבה, על ידי משיח צדקנו במהרה בימינו.